כמו אנשים שמשנים קצת את החתונה או בר המצווה, גם בעניין הלאומי יש שמציעים להתאים את הטקסים כך שיתאימו ליותר אנשים. נשוחח על נושא הטקסים האלטרנטיביים עם דוקטור דלית באום. שלום דלית. שלום אייל. דלית היא חוקרת מגדר, כלכלה וגלובליזציה, ופעילה חברתית ותיקה ממקימות כביסה שחורה, קואליציית נשים לשלום ועוד. לפני שנדבר על הנושא דלית, בואי נצפה בקטע מהטקסים האלטרנטיביים האלו, שגם עלו לאתר הטלוויזיה החברתית. האחד הוא יום זיכרון אלטרנטיבי שקיימו לוחמים לשלום, בו ישראלים ופלסטינים זוכרים יחד חללים ישראלים ופלסטינים, והשני, טקס הדלקת מסורות אלטרנטיבי שמפיקים יש גבול, זאת כבר השנה ה-13 ברציפות. בואי נראה. האירוע עצמו בו מדליקים נציגי ארגוני שינוי חברתי שונים מסורות לחברה ישראלית טובה יותר, ראויה וצודקת, ולא חברה שפוגעת בחלשים. דור שלי מבין שהמאבק לצדק הוא מאבק על עתידה של החברה והמדינה, כי חברה לא צודקת היא חברה שדינה להתפורר ולפנות נגד עצמה. אנו קוראים למדינת ישראל ולמנהיגיה, העסיקו את עובדי הקבלן באופן ישיר, כבדו את זכויות העבודה אותם אתם בעצמכם חוקקתם. מדינת ישראל הוקמה על ידי פליטים ובני פליטים, אך מפנה עורף לנמלטים מרדיפות ורצח עם. אני מדליק מוסר הזו בשם הפליטים שברחו בגלל סכנה לחייהם. כמו בכל ערב יום זיכרון, אנו נפגשים כאן, ישראלים ופלסטינים, כדי לזכור את הקורבנות תוך מבט מפוקח על העבר, אבל גם על העתיד. בשביל ישראלים אני לא ישראלית. לפלסטינים אני צריכה להוכיח תמיד שאני פלסטינית. אנחנו ילדי התקופה. התקופה היא פוליטית. כל המעשים היומיומיים או הליליים, שלך, שלנו, שלכם, הם מעשים פוליטיים. הגדוד רגום פרץ קדימה, דם ועשן כולו. בתחילה חשבתי שבהימצאותי שם אני מונע ממקרים כמו מותו של אחי לחזור על עצמם. אך תוך כדי שירותי בשטחים הביא אותי למסקנה שלא על ידי כך אמנע את המוות הבא, אולי ההפך הוא הנכון. הקו המפריד בין תושבי האזור אינו בין ישראלים ופלסטינים, אלא בין אלו שרוצים שלום לבין אלו שלא. לכן אל תחכו למנהיגים שיביאו את השלום, בואו נביא את השלום בעצמנו וביחד. תודה. אז דלית, בכל שנה יש תקופה שבה אנחנו רואים טקסים לאומיים, ושמנסים להזכיר לנו איך, או לספר לנו את הסיפור כמו שהמדינה רוצה שנזכור אותו, וגם באמת הרבה אנשים מזדהים עם הסיפור הזה. אז למה אנחנו צריכים בכלל טקסים אלטרנטיביים? טקסים טבעם שהם לא רק מציינים דברים שקרו בעבר, הם גם בונים זהות, הם בונים שייכות, הם בונים איזשהו סיפור שההזדהות איתו היא חלק מהמשמעות של מה זה אומר להיות שייכים. וגם אתה בעצמך שאמרת אנחנו בגן, למדנו בשואה, מי זה אנחנו הזה? אנחנו הזה מיוצר על ידי הטקסים. הטקסים האלטרנטיביים הם כמעט הכרח במדינה כמו שלנו, שבה הטקסים האלה של הימים הנוראים של חודש אפריל, הם כל כך דומיננטיים. אלה טקסים שמנסים להבנות איזשהו סיפור מאוד מיליטריסטי, מאוד דורסני, מאוד לאומני, מאוד, מאוד יהודי. זה מתחיל הרי בפסח ולא בשום מקום אחר, וגם מציין חללים בני עם אחד בדרך כלל. אז בעצם את אומרת, הטקסים הם עניין גם של שייכות, אנשים שרוצים להרגיש חלק. ואם הטקסים מספרים את העבר, אז בעצם איך הם עוזרים לנו לחשוב על העתיד? אני חושבת שהעניין הוא שהם לא רק מספרים לנו את העבר, הם מייצרים את העבר. הטקסים האלה באפריל, הימים הנוראים של אפריל, הם בעצם איזשהו סיפור שמחנך אותנו לחשוב על קולקטיב אחד, בדרך כלל הקולקטיב היהודי, ציוני, בארץ ישראל, המיליטריסטית, הממוגנת על ידי חומות וחיילים. קולקטיב שאמור להבנות את העבר שלו בצורה מאוד מאוד מסוימת, ולחשוב על עצמו
כנמצא תחת התקפה בלתי פוסקת, כחי מתוך איזושהי אינרציה של הבטחה לקורבנות מימי מקדמת דנה, ובעצם הוא גם נועל אותנו לתוך עתיד מאוד מאוד מסוים. אז הטקסים האלטרנטיביים עצמם, מה הם מסמנים, מה הם מספרים? אני באמת לא חושבת שהם טקסים, כמו שרואים טקסים. הם בעצם סוג של הפגנה. יש איזושהי קריאה בימים האלה, ביום הזיכרון, ביום העצמאות, ביום הנכבה, מאינדיבידואלים שרוצים להרגיש בכל זאת איזושהי שייכות אחרת, לעשות משהו. והקריאה הזאת היא לעשות משהו, אבל שיהיה אחר, אבל שיהיה מספיק דומה, כדי שאפשר יהיה להתייחס ליום הזה שבו אנחנו נמצאים, שבעצם אנחנו משחזרים אותו דרך הטקסים האלה. לוחמים לשלום עושים טקס שהוא טקס זיכרון ביום הזיכרון. זו השתתפות ביום הזיכרון, מלאה. הדלקת משואות היא הדלקת משואות. זו באמת הדלקת משואות. קצת אחרת, עם קווים אחרים קצת, עם סיפר אחר, אבל זו השתתפות ביום העצמאות. הזכרת את הטקס ביום הזיכרון, ושוחחנו קודם עם בסם הרמין. אולי נצפה בקטע. בסם הוא פעיל שלום פלסטיני ותיק, ביתו אביר הייתה בת 10 כשנורתה בראשה על ידי שוטר מג"ב בדרך חזרה מבית הספר לפני 3 שנים. את הכאב שלו הוא בחר לציין יחד עם הישראלים. בואי נשמע מה הוא אמר לנו. בעזה יש לנו דם, יש לנו חתיכות של ילדים. בסדרות יש פחד, איזה פחד. אז אני הלכתי והרגשתי את הפחד הזה. עד שהתחלתי לדבר על הסדרות, שכן אין חיים נורמליים. אז אם אתה לא עושה את זה מהצד השני, אף פעם לא יהיה שלום. אם אתה לא עומד דקה ביום השואה ולא יהיה חלקי הדעות שיש 6 מיליון בני אדם שנהרגו וישבלו לפני המוות, אף פעם לא יהיה שלום. בסם הרמין מבקש מאיתנו להשתתף בטקסים של האחר ולחוות אותם ביחד. אבל הייתי רוצה אפילו להוסיף על זה את הצעד הבא. שהיינו צריכים באמת טקסים משותפים. אם טקסים מייצרים זהות ושייכות, ואנחנו חיים יחד בארץ הזאת, אנשים בני לאומים שונים ודתות שונות ושפות שונות, האתגר הגדול שלנו הוא באמת לייצר משהו שהוא משותף, שהוא לא חיקוי של הציונות בשפה משותפת, אלא תרבות שהיא באמת משותפת, טקסים שהם משותפים, דברים שגם ירגשו אותנו בפני עצמם, ולא רק בגלל המענה שלהם לטקסים הקיימים. תודה דלית, היה מעניין מאוד, אני מקווה שנדע באמת לייצר טקסים כאלה. זהו, עד כאן. יוצאים לשנות. ידע זה כוח, ומידע על אירועים הקשורים לשינוי חברתי, לבחינה ביקורתית של המציאות הסובבת אותנו, עוזר לצבור כוח פוליטי. יוצאים לשנות היא פינה סוקרת מגוון אירועים אקטואליים המזמינים אותך ואותך לקחת חלק בעשייה החברתית בישראל. בפינה זו נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. ביום שבת ה-1 במאי בשעה 7:30 התקיים בבית ברבור בתל אביב מופע פולקלור מיוחד שהכנסותיו הן תרומה למאבק נגד גירושם של ילדי מהגרי העבודה שחיים בישראל. המופע יציג מוזיקה, לבוש, בישול ומחול של ארצות המוצא של הורי הילדים. מופע זה יכול להיות הוכחה טובה לכך שסובלנות לשונה היא לא רק מילה יבשה במילון העברי, אלא שהיא גם ערך שחי ומתממש בקרבנו. בחמישה במאי יערך כנס מגדר בשטח באוניברסיטת בר אילן. הכנס יהווה במה לשיח פמיניסטי ביקורתי, הבודק מהם יחסי הגומלין שבין התיאוריה והפרקטיקה, ועד כמה גדול המרחק בין מגדל השן האקדמי לבין השטח והרחוב. תזכורת לפסטיבל אקטיביזם שעסקנו בו בהרחבה בתוכניתנו הקודמת. פסטיבל אקטיביזם מהווה אירוע ייחודי הכולל סדנאות, דוכנים, הרצאות והופעות המקדמים שינוי חברתי בישראל. הפסטיבל שיתחיל ב-20 במאי וימשך 3 ימים, יתקיים ביער סעדים שדיירי ירושלים. ביום שישי ה-30 באפריל, קבוצת שכם תל אביב מתנועת לוחמים לשלום, מוציאה סיור לאזור הכפרי של שכם. מטרת הסיור היא לאפשר היכרות בלתי אמצעית עם המציאות באזור השומרון. נבקר בגדר ההפרדה, בהתנחלויות ובמאחזים לאורך כביש חוצה שומרון, ונתארח אצל פלסטינים תושבי האזור שיספרו על חייהם בצל הכיבוש.
הסיור יצא בשעה 8:30 מרכבת מרכז בתל אביב, והסתיים בשעות הצהריים. הסיור לא עובר